כל כך נכון. אגב, אני חושבת שכל אחד מכם מגיע ממה שאנחנו מכנים מהפריפריה החברתית של מדינת ישראל, וכל אחד מכם מצליח להגיע לאן שהוא הגיע, אז אנחנו רואים שזה אפשרי. בשלב הזה אנחנו אומרים לקיים כאן דיון, אבל התחלנו באיחור, ולכן אני רוצה כן להתחיל את שלב השאלות מהקהל. ברשותכם, בואו ניקח את השאלות האלה וננסה לקיים דיון בינינו. מישהו רוצה לשאול שאלה? רק לצעוק אותה חזק, כי המיקרופון כאן נעלם בחדר. שבוע בפרנקוס, בשביל יום אחד, ולקחתי מונית, ואני, תמיד אני רוצה לדבר עם המונית, ממנחה, מאיפה הוא עולה, והוא אמר לי, הוא מפלסטינה, אוקיי, פלסטינה. לא, שכחתי למה, I forgot to tell, please, לשאול שאלות, אוקיי? Just ask questions, not stories. אוקיי. שאלתי אותו, מאיפה הוא מפלסטינה, ואחרי הדיבור, אבא מאיפה, הוא אמר לי, חיפה. וחשבתי, חיפה, פלסטינה, מה אני רוצה לשאול לך? האם הערבים פה שגרים בחיפה או בנזרת, אתה יודע, אומרים שהם גרים בישראל או שהם גרים בפלסטינה? אוקיי. נגמר. בבקשה. אבל האדון הבא פה יהיה השואל השני, אז אפשר כבר להעביר אליו את המיקרופון, בסדר? כן, בבקשה. זו השאלה הייתה לאיימן? כן. אומרים שהם גרים בישראל. אני למדתי בגרמניה, הייתי 6 שנים בגרמניה וחייתי בארצות הברית 2. מאיפה אתה? אני ערבי ישראלי וערבי ישראלי גאה ולא מסתרים את זה. אז יש לך מקרה אחד שקרה לך פלסטינה, טוב מגמרי. Okay, my question is, can I ask him? Yes, of course. Okay, for Shmuel or Ari, whoever wants to answer. I spent the last 4 months in Israel and I can feel like a social struggle between Haredim, seculars, Ashkenazim, Sephardim, like something not nice. Can you please list, like be specific and not tell me dialogue, like something specific Israelis must need to put in practice in order to reach this thing that Mr. Danilovich says about being equals? The $1 million question, I think. כן, השאלה הייתה בעצם, סיפר לנו אדון, what's your name? לוסיאנו. Where are you from? ארג'נטינה. ארג'נטינה. הוא נמצא כאן במדינת ישראל, הוא מסתובב, הוא חש את המתח הזה בין המגזרים השונים עליהם אנחנו דיברנו. הוא שואל איזה מאמץ צריכה, או איפה צריכה מדינת ישראל להשקיע את המאמץ שלה, כדי להתיר את הקשרים האלה, כדי ליצור כאן את אותו עתיד שדיבר עליו רוביק דנילוביץ'. אני אענה בעברית, ברשותך. אני חושב שהבעיה הגדולה שלנו, וזה מחבר כמה נושאים שעלו פה, הבעיה הגדולה המיידית זה הבעיה של שני המיעוטים הגדולים שמיוצגים פה מימיני. המיעוט החרדי והמיעוט הערבי בישראל לא היה להם מקום נכון בישראל הישנה. שני המיעוטים האלה גדלו באופן עצום דמוגרפית, אבל גם כלכלית וגם פוליטית. ובעצם לא נוצרה האמנה, לא נוצר הדיל הישראלי החדש, שמצד אחד מכבד את המיעוטים האלו, מכבד את התרבות השונה שלהם, את הזכויות שלהם גם כיחידים וגם כקבוצות, ומצד שני מחייב אותם לקבל את הריבונות הישראלית ואת האחריות, לקחת אחריות על ישראל. זאת הופכת להיות בעליה בלתי נסבלת, שהצבא הוא רק בחזית שלה, והיא בכל מקום. והדבר המטריד שקרה, קרו דברים טובים וקרו דברים רעים. להערכתי, שני המיעוטים האלו, אני מלא הערכה גם לציבור החרדי, בחלקו הגדול, ברובו, וגם לציבור הערבי, שלדעתי עוברים תהליכים של grassroots, של מלמטה, של השתלבות, שהם רוצים להיות ישראלים, הם יותר ויותר משולבים בכל המובנים, אבל הייתי אומר, יש רוב דומם ערבי מאוד מאוד חיובי, ויש רוב דומם חרדי בעיניי מאוד חיובי. הבעיה היא שהם לא, בשני המקרים אין ייצוג פוליטי לרוב החיובי הזה, ולכן ההנהגה הפוליטית היא הרבה יותר קיצונית מאשר אנשים שאתה תפגוש אותם בבני ברק או תפגוש אותם בנצרת. אז מה צריכה המדינה לעשות? רק רגע אחד, בכל זאת. ומצד שני, וזה הדבר, ופה הביקורת הגדולה שלי על הרוב הוותיק, שבעצם בבחירות האחרונות ראינו את זה, מורד באופן פרוע לדעתי. זאת אומרת, יש תהליך בעיניי מאוד מסוכן, שברגע שהרוב הישראלי הציוני, נקרא לו, בשל הפשטות, שהוא לא שייך למיעוטים אלו, הבין את הבעיה הזו, הוא נוטה
להסתה נגד שני המיעוטים אלו. במערכת הבחירות אחת זה יותר נגד הסתה נגד ערבים, במערכת בחירות אחרת זה הסתה נגד החרדים, ובמובן הזה אני חושב שיש פה תהליך מאוד מאוד מסוכן שאנחנו רואים. אבל, ופה אני חייב לחזור ומה כן, השאלה היא מה כן, אנחנו רוצים להיות פרודוקטיביים, איך פותרים את זה? אני חושב, אבל זה בדיוק העניין, זה לא איזה עניין של הצעה, אני חושב שבמובן הזה שאנחנו נחייב, בסופו של דבר, זה חוזר לצורך לחידוש של איזושהי אמנה חברתית שמחייבת, שלוחצת, אנחנו מדברים במקרה החרדי, בכיוון של לימודי הליבה, בכיוון, אנחנו צריכים, אני אעשה את ההפרדה, אני אדבר על החרדים. אני מרגיש שחובתנו להושיט יד, התהליכים בחברה החרדית היו כל כך חיובים בחמש שנים האחרונות. אנחנו כרגע בתהליך שאנחנו דוחקים אותם חזרה לגטו ומשחקים לידי הקיצוניים. את כל התהליכים שהשתלבות בצבא, שהשתלבות בכלכלה, של הליכה לאקדמיה, הם תהליכים כל כך חיוביים. פתאום בבת אחת התעורר השבר, וזה חוזר לבעיה שדיברתי עליה קודם, ההנהגה, האליטה היותר דומיננטית, הכלכלית והפוליטית בישראל, לא מתנהגת כאליטה שמשרתת את כלל ישראל, אלא מתנהגת כמו שבט לבן, שפשוט רודף את המיעוטים האחרים כשהוא נכנס לקריזה. והוא כרגע במצב של קריזה. ובמקום שהוא יפעיל תהליכים חיוביים שבונים את הקשר, אני מאלף ניסיונות שיש לי, כשאתה מושיט יד, אל הציבור החרדי, אתה רואה תהליכים חיובים, אתה צריך לקבל שהם יהיו תהליכים הדרגתיים. לעומת זה, כשאתה לוחץ אותם, ואתה תורק את הדלת בפניהם, אתה תקבל קיצוניות. בדיוק אותו דבר לגבי המיעוט הערבי. יחד עם זאת, ואני מקווה שתהיה עוד הזדמנות, כשמדובר, ואני פה חייב פשוט להתייחס לדברים של רב הכותל, אני רוצה להגיד, רחבת הכותל, היא, יש לה שלושה תפקידים, היא, יש שם מקום מקודש לדת היהודית, יש מקום מקודש לעם היהודי, והיא הרחבה של הממלכתיות הישראלית. אם נשים לא יכולות להיות שם באופן שווה, חיילים לא יכולים להיות שם. אנחנו לא יכולים שהמקום שבו אנחנו מגדירים את עצמנו, חלק עצום מאיתנו מודר, כאשר מצטרף לזה הבעיה שאנחנו מדירים את יהודי העולם, שכעת בישראל לא מבינים את עומק הטראומה שעוברת היום על יהדות הגולה שאנחנו כל כך זקוקים לה. אם אנחנו מדירים אותם מהכותל, הם ידירו את עצמם איתנו. אבל זה בדיוק העניין, אתה מתעלם מהעובדה שאותו שבט לבן שאתה מדבר עליו, הוא דר במשך בתהליכים מאוד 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 ברורים, כשישבו החרדים בממשלות ישראל בשנים האחרונות. אני לא מתעלם מזה בכלל, אני בדיוק, אני אומר שבדיוק פה אנחנו נכנס, אני אתן לך, אני אקח את זה מהצד האופטימי. אני מאמין שבסופו של דבר יש סוג של מכנה משותף שלא בא לידי ביטוי בינתיים. אני חושב שבדיאלוג אמיתי, בהידברות אמיתית, בקשב, אפשר להגיע לפתרונות של חלק גדול מהדברים. Okay. נכון לעכשיו אנחנו במשחקים של בעצם ברוטליות כל פעם כלפי צד אחר, ואנחנו מפספסים את ההזדמנות של הידברות אמיתית שיכולה ליצור מצב סביר שמשלב, כי זה האתגר שכולנו חייבים להבין אותו, החובה לשלב את שני המיעוטים הגדולים האלו באופן שמחייב אותם לקבל את שלטון הרוב, אבל מכבד אותם עם תרבותם ועם שונותם. אז בהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך, אלופה ברביבאי, תודה. אני רוצה להגיד, עוד רגע אחד, האם לא נכון להתחיל למצוא את הפתרון הזה במנגנון מאוד ברור של שירות אזרחי, של חובה בשירות אזרחי, גם במגזר החרדי וגם במגזר הערבי, לבנות את המנגנון שיעזור בבתי החולים, שישפץ בתים, שיכנס לכל החורים שהחברה שלנו חולה בהם? קודם כל, את המנגנון הזה, מי שיקבע, תקבע המדינה. אנחנו כצהל תומכים ברעיון של שירות לכל, כשהרעיון מדבר על זה שאנחנו משמרים את מודל צבא העם, אבל אנחנו מאפשרים ונותנים גם זכות ראשונים או בחורה לצבא לבחור את החיילים המתגייסים, לא רק במקום של מי שמתאים לצבא, אלא ביכולת לייצר אלטרנטיבה למי שלא יכול מסיבות כאלה ואחרות שלו להתגייס לצבא, ולייצר אלטרנטיבה לבני ובנות ה-18 שיתגייסו, מי שלא יתגייס לשירות צבאי, להתגייס לשירות אזרחי. יש לנו עניין להבטיח שוויון ברמה הכי בסיסית שלו, כי בהיעדר אלטרנטיבה אנחנו מאפשרים או גיוס לצבא או פטור, ואני הייתי רוצה לראות שמי שמקבל פטור הולך לבצע שירות משמעותי אזרחי במקום אחר, כשיש דיפרנציאליות מאוד ברורה לשירות הצבאי והעדפה ברורה בשירות הצבאי לנוכח המאפיינים והייעוד של הצבא. והכל הזה שלכם מגיע לממשלה, הדרישה הזו? בוודאי, אנחנו מדברים על זה, אנחנו משולבים בוועדות, זה אותו קול שמדבר על הצורך בלקדם את גיוס החרדים לצבא, את האוכלוסיות המיוחדות, מתוך הבנה שיש חשיבות לגיוס שלהם, אבל יש חשיבות גם לייצר את האלטרנטיבה, כדי שהאלטרנטיבה לא תהיה אוטומטית פטור.
הרב אמינוביץ', רצית להגיב. אני רוצה להסכים למה שאמר ארי לגבי היחס של החברה למיעוט החרדי ולמיעוט הערבי. אני חושב שהוא גילה טפח, אבל כיסה הרבה מאוד טפחים. המצב של היום מחזיר את החרדים מבחינה הזאת אחורה הרבה מאוד שנים. לו היו פועלים כמו שהוא מציע, מצבנו היה טוב יותר, והמיעוט הזה היה משתלב בחברה. אבל זה לא קרה, אתה מתעלם מהעובדה שזה לא קרה לאורך השנים, גם בתהליכים החיוביים שדיבר בהם. אני לא מסכים, אז כנראה את לא יודעת מה קורה בחברה. אני יודעת, לא יודעת מה קורה בחברה. ממש לא, אם היית יודעת מה קורה בחברה, היית אומרת, יש שינוי דרמטי אפילו. איתי כל כך, ביחס לגידול האוכלוסייה החרדית, בכלל לא שינוי איתי ולא משמעותי. בכלל לא שינוי איתי, בכלל לא שינוי איתי. מי שמבין את סוג האוכלוסייה ואת המגבלות ואת השינוי שיש מקצה לקצה, יודע שיש שינוי דרמטי בחברה החרדית. לגבי הנושא של הכותל, אני לא מסכים שיש הדרת נשים בבחינה הזאת. נשים יש להן אותן זכויות כמו לגברים ברחבת הכותל המערבי. נכון שישנה בעיה אחת, בעיה הלכתית של תפילה מעורבת, שזאת בעיה הלכתית, אבל זאת כמו זה אותו בעיה של גם גברים. וישנה בעיה של נשות הכותל, קבוצה קטנה שמבקשת להניח תפילין ולהתעטף בתלית. אבל לבוא ולומר שהכותל המערבי הוא מקום שדוחה אנשים, ממש לא. לפני 8 שנים היו בכותל בקושי 2 מיליון אנשים בשנה. עכשיו אנחנו נמצאים לפי מספרים של המשטרה למעלה מ10 מיליון מבקרים בשנה. ממה זה מגיע? זה לא חרדים. זה גם תיירים, נכון שיש יותר תיירים. זה הרבה מאוד חילוניים. אני חושב שהכותל הוא מקום שמקרב, הוא מקום שיש בו הרבה מאוד אהבה וחום לכל יהודי, הוא בית של כל יהודי, ולך תשאל היום ברחוב החרדי, האם הם חשים שהכותל המערבי הוא מקום של בית כנסת אורתודוקסי כלפיהם? הם יגידו לך לא, יגידו לך שרב הכותל, אדם שמביא את הכותל לכותל חילוני. מכל הכיוונים אתה מותקף. צריך לחפש את העמק השווה, את המכנה המשותף, כדי שכולם יוכלו לחיות בכותל המערבי ביחד. זה לא דבר של מה בכך, זה דבר מורכב, זה דבר מסובך, אבל אני חושב שאנחנו משתדלים לעשות את המקסימום. השטח של הגברים בכותל הוא פי 3 או פי 2 מהשטח של הנשים? את רחבת הכותל המערבי לא אני חילקתי. חילק אותו חיים הרצוג. אמרת שוויוני לחלוטין, אני שואלת. חילק אותו חיים הרצוג, זיכרונו לברכה. כן. ובכל בית כנסת יש יותר שטח לגברים מאשר שטח לנשים, כי יותר גברים, זה לא הופך את זה לסדר. רגע אחד, כי יותר גברים באים לתפילה מאשר נשים. יחד עם זאת, אני ביקשתי להשוות את עזרת נשים לעזרת גברים במסגרת המוגרבים. למרות הרצון להשוות, אי אפשר לשרוף את המזרח התיכון. וברגע האחרון, אחרי שהיה תוכניות ואושרו התוכניות, נאלצנו ללכת אחורה בגלל לחץ בינלאומי, אבל גם עכשיו, ואני לא יכול לפרט, כיוון שאף אחד מאיתנו לא רוצה לגשת לדברים מאוד עדינים ורגישים, רחבת עזרת הנשים תורחב בצורה משמעותית מאוד בתקופה הקרובה. תקופה קרובה, תגדיר, אני מנסה לחלץ אני לא יכול לומר, את יודעת שיש רמדאן, יש עוד כמה דברים בדרך. רק שארי לא יעשה על זה כותרות. תורחב על חשבון הצד של הגברים או... תורחב, מה זה משנה? בוודאי זה משנה, נו. את מחפשת את התוצאה, נכון? גם, וגם שלא תפרוץ איזה מלחמה צדדית. אז יפה מאוד, אז בדיוק, את צריכים לעשות את שני הדברים. אוקיי. אני מציע להגיע אלינו, אצלנו היה אברהם אבינו, זה פתוח לכולם, תבואו, נשים, גברים, יהודים, נוצרים, מוסלמים, יש מקום לכולם. רוביק רוצה גם להעביר את הכותל אליו, אני יודע, כן. בבקשה. לי יש שאלה דווקא לפן התקשורתי פה, שניכם. מתור מי שצופה מהצד וחיית התקשורת והייתה בהרבה מאוד שנים, מתעסקת במדיות עד היום, ומנהלת חממה לעסקים חברתיים, נראה לי שאתם מפספסים מה שקורה מתחת לפני השטח. השאלות האלה, אולי אפילו מי שהיה פה בימים האחרונים, הבין כמה עשייה טובה יש פה, כמה עתיד יש פה, מה קורה פה אצל רובי, אצל הנוער, תשאלי אותו מה קורה. אנחנו יחד, כל המגזרים... אבל בזה פתחתי, המגזרים. סליחה, זה בדיוק כמו שאמרתי. לא, בסדר. השאלה שלי באה לא להתבחין, באה להראות את הטוב. אני חושבת שהטון של אני לא תוקפת אתכם, אני מכירה את המקום שלכם, את הרצון לעשות כותרת, להוציא את ה... אבל זה בסופו של דבר חלק מהשיח, חלק מהתרבות הישראלית. ואני חושבת שכאשת תקשורת, שהיום יותר חברתית ופחות... ולא סתם כל אנשי התקשורת ממלאים את הכנסת. כן. למה?
את לא יכולה לחשוד בארי ובי שאיננו חברתיים. אני לא חושדת. אני רוצה לענות לך בזה באנקדוטה. אני שואלת, דקה, לא גמרתי את השאלה. אני חושבת שיושבים פה אנשים של עשייה, כולכם, גם את, גם ארי, ואני חושבת שהשיח שמתפתח, בתור מי שיושב פה ומקשיב מהצד, הם עושים, ואנחנו, התקשורת, שמה אותי יחד איתכם, מבקרים, ואז נוצר שיח של ביקורת ולחצה לפינה. כמו שדיברנו על זה ששמים אותם בצד. גם אנחנו חלק מזה ששמים אותם בצד. זאת השאלה איך משנים את השיח. מי שהסתובב ברוטשילד, מי שראה איך בנו מעגלי שיח שבהם עושים ככה ומדברים ככה, זה חלק מפה פוליטיקה, זה חלק מהצעקות בימי שבת. בוא אנחנו נחליט שאנחנו משנים את דרך השיחה. שאלה מה דעתכם על זה? כן, אז קודם כל, אני אענה במשפט קצר. המהות של הפאנל כאן הייתה באמת למצוא את המאחד, כלומר למצוא את הפתרונות ובעיקר להערך אליהם. פתחתי ואמרתי שאנחנו כתקשורת פספסנו תהליכים חברתיים. אני רוצה כאנקדוטה קצרה להסתכל על הטוב. זאת אנחנו באחת מתוכניות התחקיר שלנו אמרנו בואו נראה גם דברים טובים. והחלטנו להקדיש 12 דקות, זה היה שליש מהתוכנית, למעשים טובים. את יודעת מה קרה באותן 12 דקות? הרייטינג צנח. עכשיו זה לא שרייטינג הוא הכל, הוא חזות הכל, אבל הרייטינג הוא הדרך להעביר מסר חברתי מסוים. אני אומרת שגם העם כבר מורעל בהרבה מובנים, מחפש את אותו, נכון? את צודקת, את צודקת. כן. אני מסכימה, היית אחרי שאת אגב חזקה יותר מהתקשורת, כן הרי. אני כמובן שמח וחייב לענות. א', אם יהיה פאנל חוד על ביקורת התקשורת, בכלל ביקורת התקשורת הישראלית, אני מוכן לשבת 12 שעות, אני חושב שהדברים שאני אגיד על התקשורת יהיו הרבה יותר גרועים מאשר כל אדם בקהל. זאת אומרת, אם רוצים ביקורת תקשורת, אני כדאי לזכור שעיתונות ותקשורת זה דבר קדוש לדמוקרטיה, מה שקורה בפועל, הוא חמור מאוד בישראל, הרבה שנים בהרבה מאוד מובנים, אבל לא זה ענייננו. אבל אני כן רוצה לתת לך תשובה שמאגדת גם את האתגר שאת זורקת וגם את הסיבה לאופטימיות שלי. אני, עם כל זה שאני עיתונאי ושלילי, כמו שאת אומרת, אני לפני 10 שנים... לא שלילי, דוחק לפינה. ברגע של שפל גדול שהיה וקרע פנימי ומצב הרבה יותר מעיק מהמצב היום, כחלק מיוזמה אזרחית, הובלתי תהליך שהוביל לכתיבתה של מה שנקרא אמנת כנרת, שהיה מעשה תמים, הרבה לעגו לנו אפרופו ציניות, אבל זה בדיוק היה, אנחנו ישבנו בסופו של דבר, לא חושב סיפור ארוך, בסופו של דבר ישבנו בפורום אחד, אפי איתם עם הכיפה הסרוגה הגדולה שלו, יולי תמיר, הרב קרליצקי, ראש עיריית בני ברק דאז, נציגים של הימין, היינו קבוצה של 7 אנשים והצלחנו, הגדרנו בדיוק את מה שמשותף לנו. וזה בדיוק, זה בעיניי התשובה לכל מה שמדובר. בעיניי האתגר הגדול הוא שני דברים בתוך המצב המורכב שנמצא, ואני מסכים איתך, אני, הרי כל מה שאני אומר כל הזמן, יש אנרגיות חיוביות מדהימות בחברה הישראלית, מדהימות. ישראל בנויה מאנשים בלתי רגילים, והחברה הישראלית היא חברה מלאת חיוניות וחיובית. אבל אי אפשר לטשטש את העובדה שהמערכת הפוליטית ירודה, אין ביטוי של הדבר הזה, ולכן האתגר לעתיד הוא בעיניי מצד אחד להגדיר היטב את המשותף לנו. אני חושב שיש לנו סיפור חזק מאוד שמשותף שאנחנו מרגישים אותו בבטן, ולא מוגדר, ומצד שני להגדיר כללי משחק, ופה צריכים להיות דמוקרטים אדוקים, כללי משחק ברורים כדי לקבל החלטות במקומות שאנחנו חלוקים, ואיך אנחנו הולכים לתהליכים מסודרים של קבל החלטות, וכולנו מרכינים ראש בפני החלטות שמתקבלות. אני חושב שאם שני הדברים האלו יקרו, כל העוצמה האדירה והחיובית שקיימת בישראל תתפרץ בגייזר מטורף. זאת אומרת, המקום הזה באמת יכול לעוף לשמיים אם אנחנו נטפל בבעיות האלה. אמן, אמן. אני אראה בזה את משפט הסיכום שלך, משום שאנחנו מתחילים לסכם וחייבים לסיים. אז כל אחד מכם, אם אפשר, סיכום של איך אתה רואה בעצם את העתיד כאן, או מה הדבר המרכזי שצריך להתמקד בו, כל אחד מכן משפט. אז אני מאוד מתחבר לשאלה שלך, אני חושב שהיא שאלה מצוינת, ובאמת יש המון עשייה בשנים האחרונות בשלושה מגזרים שונים,
הן הממשלה, ואני מדבר גם על הממשלה הנוכחית שנחשבת לימנית, אבל היא משקיעה המון משאבים בשילוב האוכלוסייה הערבית, וחשוב להגיד את זה ולציין את זה. הדבר השני, המגזר העסקי. המגזר העסקי היהודי יותר פתוח היום, והוא באמת קולט יותר היום עובדים ערבים ואקדמיים ערבים, ואתם רואים גם כן דוגמאות של חברות שבאות גם כן משקיעות בתוך החברה הערבית. אמדוקס לדוגמה, רק בחודשים האחרונים הקימה מפעל בנצרת ומעסיקה היום 100 עובדים, הולכת להשיג גם כן 250 עובדים. המגזר השלישי, ההתעניינות של הפילנטרופיה, התורמים באמת מארצות הברית ומחול היהודים שבאים גם כן באמת משקיעים בדבר הזה. חבר'ה, יש שינויים חיוביים ביותר בקרב החברה הערבית, חייבים להמשיך ולתמוך בשינויים האלה ולחזק אותם ובאמת למנף אותם, כך שניצור באמת חברה יותר שוויונית, יותר אחידה, שנותנת באמת הזדמנות שווה גם לערבי וגם ליהודי. תודה. הרב רבינוביץ'. אני מאמין שהמכנה המשותף של כולנו הוא גדול יותר מהמפריד. אני מאמין שאפשר לנהל דיאלוג עם מה שהיה בעבר, עם כבוד למה שהיה בעבר, דיאלוג עם העתיד ודיאלוג בינינו. אני חושב שאני בשיחות ובפגישות עם הרבה מאוד אנשים רואה שיש חיבור בין כולנו. אנחנו אוהבים תמיד להבליט את המפריד, אבל זה לא נכון. מכנה המשותף הוא גדול יותר, וניתן להשיג מכנה משותף בכל התחומים או ברוב התחומים, וגם אם יש קנאת ספרים, התערבה חוכמה. אמן ואמן. העתיד הוא לא גזירת גורל, זה תלוי בנו, זה בידיים שלנו, בסקרנות שלנו, בחלום שלנו, ברצון שלנו. אני רוצה להתחבר בשני משפטים לשאלה שאת זרקת לחלל האוויר והיא כל כך נכונה. אני חושב שמערכת הבחירות האחרונה כל כך הוחמצה. דיברנו קודם על שסעים, על ערבים יהודים, דתיים חילונים. אני חשבתי דווקא בעידן הזה של שני אנשים חדשים, צעירים, טובים ואסרטיביים נכנסו למערכת הפוליטית, גם יאיר לפיד וגם נפתלי בנט. חשבתי שהשיח גם קצת יותר התחדד. מישהו פה, דיברנו על מדינה חזקה, יצרנית, שיש בה מוחות טובים. מישהו פה מדבר על עשרות אלפי צעירות וצעירים שכבר לא נמצאים כאן, נמצאים בארצות הברית ובקנדה ובאוסטרליה. ישראלים אני מדבר, ישראלים. המוחות הטובים שאף אחד לא מוצא להם כאן מקום. רק לפני כמה שבועות כולנו התהדרנו בנוצות של ווייז. יש לנו עוד המון כאלה. אני מסכים, אני מסכים, יש עוד כאלה, יש רבים, מסכים איתך לחלוטין, ואני חושב שיש עוד המון דוגמאות כאלה שהמדינה צריכה לחבק אותם, המדינה צריכה לחבק אותם, הם העוגן האמיתי החשוב ביותר לעתידה של מדינת ישראל. אם לא נשאיר פה את המוחות הטובים, היצירתיים, אנחנו נהיה בבעיה בעתיד. ולכן חלום, חזון, תעוזה, דווקא של אנשים צעירים זה מתחיל, אני בכל יום יש לי מסיבת גן, זה לא בצחוק, אני לא אומר את זה בהלצה. כמעט בכל יום אני נפגש או עם קבוצה של גן ילדים או של מועצת תלמידים בית ספרית ומדבר איתם על דבר אחד, אתם יכולים, אתם מסוגלים, תחלמו, אין לנו אנשים אחרים. אם לא עושים את זה בגיל הזה, זה לא יקרה. כל הכבוד. כמי שרואה כל שנה את הנוער מתחדש, אנחנו מתבגרים, אבל אנחנו רואים אותם, את הצעירים מגיעים, יש לי אמון מלא ביכולות, ביתרון האנושי, ובהבנה שהם יכולים לעמוד בכל אתגר גם בעתיד. אנחנו בוועידת נשיא, צריך להגיד שהיתרון הטכנולוגי, כפי שרואה אותו הנשיא, הוא כבר קרא לי מספר פעמים, להסביר לי כמה חשוב שהיתרון הטכנולוגי, שההשכלה לפני הצבא, תוך כדי הצבא ובתום השירות, יישמר לאורך זמן מתוך אמונה שהיתרון הטכנולוגי גם יקדם אותנו בעתיד. אז לנו כצבא יש תפקיד לנצח בעתיד מול כל תרחיש, ואין לי ספק שהיתרון האנושי הזה יקדם אותנו גם צבאית, גם ביטחונית, גם חברתית וגם כלכלית. והלוואי ותהיו צבא של שלום, נהיה כולנו. אמן. אני רוצה ברשותכם לסכם ב-20 שניות במשל שמייצג לפחות את מה שאני מאמינה בו, וזה הולך ככה. אדם אחד נפטר, לא עלינו, הוא עולה לשמיים, פוגש שם את המלאך שעושה את הסיורים, גן עדן, גיהנום. הם נכנסים קודם כל לגיהנום, חדר גדול, במרכז החדר שולחן גדול, עמוס כל טוב, גדרות בשר, ריחות נפלאים, אבל מסביב לשולחן הזה יושבים אנשים רזים, עצובים, וזה רעב, לא נוגעים באוכל. הוא מסתכל לראות מה קורה שם, והוא רואה שהכפות שלהם יותר ארוכות מהידיים, הם לא יכולים לקרב את האוכל אל הפה.
הוא מבקש מהמלאך שיקח אותו לחדר השני, נכנסים לגן עדן, ושם אותה תמונה בדיוק. חדר גדול, במרכז החדר שולחן גדול, עמוס כל טוב, גדרות בשר, ריחות נפלאים, אבל מסביב לשולחן הזה יושבים אנשים שמנמנים, שמחים, צוחקים, טובי לב. הוא מסתכל לראות מה קורה שם, והוא רואה שגם שם הכפות שלהם יותר ארוכות מהידיים. גם הם לא יכולים לקרב את האוכל אל הפה. הוא שואל את המלאך, תגיד, איך זה יכול להיות שזאת אותה תמונה בדיוק, וכאן זה נראה כך, וכאן זה נראה אחרת? עונה לו המלאך, האנשים האלה הגיעו לגן עדן, כי הם למדו עוד בחייהם להכיל אחד את השני. וזה אולי כל הסיפור, ללמוד לעבוד ביחד, לתת כשחזקים, לקבל כשחלשים, ובעיקר לראות אחד את השני בעיניים. נבנה כאן חברה טובה הרבה יותר. תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה.